שבוע טוב. כאן לאשקלר מלווה איתכם את השבת ביציאתה. מוצאי שבת פרשת תולדות, יעקב ועשיו, ברכות. הברכה אחת לך אבי, צועק עשיו ליעקב, צועק עשיו ליצחק, אחרי הברכה ליעקב. ואני כשקראתי את זה השבוע, צעקה חלחלה עד עומק ליבי. הברכה אחת לך אבי, ובניך יריבו על מקום תפילה. אי אפשר שתפילת כולם תתקבל בכל מקום. איתי באולפן חזקי נבון הטכנאי. שבוע טוב, מזמן לא היית איתי חזקי, אני שמחה בבואך. ואורחת השבוע שי זכאי, צלמת, אומנית אקולוגית, אחת המנהיגות הסביבתיות בישראל. שבוע טוב לך שי, תודה שאת איתי. שלום, בשמחה. אומנות אקולוגית לכאורה זה כל כך רחוק מאיתנו, אבל נראה לי שדווקא בשבוע הזה זה קרוב אלינו מאוד. בואו נתחיל עם השיר שבחרת לפתוח איתו. אוקיי. חזרנו, חבל שלא הייתם איתנו, אבל אולי הרגשתם דרך המוזיקה שגם רקדנו פה באולפן לצלילי האדמה שרועדת תחת רגלינו. שי, למה בחרת לפתוח עם השיר הזה? אני עדיין רועדת. כן, צריך להסדיר את הנשימה. טוב, זה בכל כך הרבה מישורים, גם במה שאנחנו חווים בימים האלה. באמת התחושה היא שהאדמה רועדת, שהשמיים נופלים, שאין באמת איזושהי יד מכוונת, שאנחנו בעצם רוצים להשתבלל כל אחד בקונחייה שלו, שזה לא יקרה לו. וזה לא מתאים לאופי שלי, זה די דילמה. כי אני אחת שעושה, אחת שיוצרת, שמעיזה, שמזיזה כוחות מפה לשם. ופתאום הדברים לא ברורים, לא בטוח שגם יש מרחב פעולה. זה לא מצב פשוט. קרול קינג, ששרה את השיר הזה המדהים, היא בעצמה הפכה להיות פעילה סביבתית, אני לא יודעת אם את יודעת, היא מוכרת בארץ יותר כזמרת. נכון. וכל הפעולות שעשיתי לקירוב בין אדם וטבע, כולן קשורות לתחושת הדחיפות שלי. אני חיה בעולם בתחושה שהאדמה זזה לי מתחת לרגליים, ושצריך לעשות משהו לתקן. מה התזוזה שאת מרגישה? את מרגישה שיש רעידת אדמה ושהאדמה בולעת אותנו, או שאנחנו שכחנו שאנחנו חיים על פני האדמה? מה מזיז אותך? אני חושבת שיש פער. אני מרגישה את הפער המאוד מאוד גדול הזה שבין אדם וטבע. ואני מאמינה, גם היום, בשנים האחרונות אני מטפלת באדם, מה שקודם טיפלתי בקשר שלנו עם הטבע. אני מרגישה שיש לנו את הזיכרון ברמת התא, לכל אחד מאיתנו את הזיכרון, כיצד היינו פעם חלק מהטבע. ופשוט שכחנו. אנחנו החיה היחידה שמדברת רק עם אותה חיה.
תחשבי על זה, יש פה כל כך הרבה אפשרויות. אנחנו כבר לא יודעים שפות אחרות. ואנחנו בעיקר לא רואים. חלינו במחלת עיוורון, גם כלפי האוכלוסיות שהן לא אנחנו, וגם כלפי האוכלוסיות שהן חלק מהמערכת האקולוגית כאן. אז את בעצם התחלת כצלמת. איפה נכנס התיעוד או הצילום כשותף שלישי, הייתי אומרת, בינך לבין האדמה או בינך לבין האקולוגיה? תראי, יש כל מיני סוגי צלמים. יש צלמי מזון, יש צלמי אופנה. אני הייתי הרבה שנים צלמת עיתונות, אבל תמיד בצד האומנותי. אני אחת שכותבת ומצלמת בו זמנית. ואני רואה את המצלמה שלי כשומרת הטבע. זה פשוט עוד עין שלישית כזאת. מה שרואים דרך המצלמה לא תמיד רואים דרך העיניים. והיום, אחרי כמעט 40 שנה של צילום, כי אני מצלמת מילדות, אז אני יכולה לומר שהרבה פעמים אני מצלמת כדי לראות איך הדברים נראים כשהם מצולמים, באופן כזה שנותן לי אינפורמציה חדשה. היום אני כבר גם לא זקוקה לעין הזאת, משום שאני פשוט רגילה אליה, משום שאני כבר רואה בפרטים הקטנים. זה האמת משימה לא קלה, כי אני מתהלכת בעולם בתחושה שאני רואה דברים שאחרים לא רואים. ומה את עושה עם זה? זה שאלת השאלות. אז חלק מזה את מכירה. תני לי דוגמה של משהו שאת רואה, שאת יודעת שאחרים לא רואים. זה קורה כל יום, על בסיס יומי. אני גרה ליד היער, בעמק האלה, בסריגים. אני הולכת על בסיס יומי עם המצלמה שלי. עכשיו סיימתי 17 שנים של הליכות מצולמות בתא שטח אחד ביער. ולמעשה אני לומדת את המקום. אני מצלמת ישויות טבע, המצלמה שלי רואה אותם, היום אני גם רואה אותם בעיניים. מה זה ישויות טבע? זה תוכנית בפני עצמה, את בטוחה שאת רוצה? כן, אני יצאתי איתך להרפתקה קצרה. אני מקווה שנמשיך אותה גם אחרי התוכנית, אבל כרגע שתף את המאזינים בהרפתקה שהם עוד לא חוו. יש בסדנאות שאני מעבירה ביער, יש מערה אחת סודית, שמתברר שמבחינת חיים בה, יש חיים לאורך הרבה מאוד שנים. אני מדברת איתך על תקופה נאוליתית. יש שם רצף, משום מה במערה הזאת, היא מאוד יחידה באזור שלנו, ושם בעיקר במקומות שיש אנרגיה מיוחדת, מתרכזות ישויות טבע. ישויות טבע זה בעצם כל המערכת שאנחנו לא רואים, שהיא מעבר למציאויות הנראות. הן קיימות, אנחנו פשוט שכחנו. ואני מלמדת דרך הצילום את העין איך לראות אותם. מלמדת כי המצלמה הרבה יותר רגישה, היא רואה אותם. במשך שנים צילמתי אותם ולא סיפרתי לאף אחד, כי שלא יחשבו שאני הזויה. אני עדיין מתלבטת מה לעשות עם זה, כי סתם להראות זאת לא הנקודה. זה איפה אני מראה את זה דרך האומנות שלי, שזה משהו אחר. ולמעשה, כשאת יודעת את זה, אני חושבת שזה מעניק לך את המקום הנכון שלך בעולם הזה. אנחנו חיים במצב של היבריס. את יודעת, מין תחושה של גאוותנות כלפי המערכת שהיא לא אדם. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה שהאדם הוא אדון העולם? איפה זה נשמע? אנחנו בסך הכל עוד אחד מהאורגניזמים החיים כאן במערכת. אנחנו כאלה קטנים. זה מרגיל אותך לצניעות או ענווה או שקט פנימי? מה זה האנרגיה הזאת של המקום, של המערה שאת יושבת בתוכה? איך היא עובדת עלייך? איך היא משקיטה אותך? קודם כל זה באמת תרפיה לא נורמלית, אבל אני עוד לא בפנסיה בשביל לעסוק בתרפיה, אלא אני חושבת שמי שהולך איתי לשם, לאותם שבילים נסתרים בעולם שהוא כולו מסומן ומשולט. אנחנו תמיד יש לנו יד, אנחנו תמיד רוצים להספיק, אנחנו תמיד יודעים לאן אנחנו הולכים, שזה מאוד בעייתי. את יודעת, הבן דוד שלנו, איינשטיין, אמר פעם, שהרגש החשוב ביותר זה מסתורין. אם אין לנו את זה, אם אנחנו לא יודעים לטעות בתף, לטעות. פשוט הרגש התאייה.
אם אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו מאבדים חלק חשוב מהאישיות שלנו. וזה בעצם התשוקה הגדולה שלי. אני מזמינה אנשים ללכת איתי לאיבוד. ללכת לאיבוד זה גם לפגוש את אותם ישויות טבע שאנחנו פשוט יכולים לעבור לייפטיים, חיים שלמים, ולא לדעת שהם קיימים. את באמת מזמינה גם בחזון שלך, את מדברת על ללכת בנקודות בנוף שמזכירות, אולי נקודות נוף שמזכירות ומזמינות את העבר, נותנת להם תשומת לב, ואת מרגישה איזה צורך לעורר אפילו את המקום, לשמור על עצמו. נכון. זו שפה חדשה? כן, זה פרויקט, האמת שאני אמנית, אני לא מדענית, אבל אני אמנית חוקרת. הרבה מאוד שנים. כל דבר שאני עושה, אני קודם כל מבצעת תחקיר. ומה שמדהים, שאני מגיעה אינטואיטיבית לאמיתות, שמבחינתי, כשאני רואה אמת, אני יודעת שזאת אמת. ופתאום אני מגלה שיש תיאוריות שלמות סביב הדבר שאני גיליתי לעצמי בכלל. למשל, מה שאת אומרת לגבי מקום, יש פילוסוף צילום, אמן, פילוסוף אומנות ואמן ותיאורטיקן, שנפטר כבר בשם אלן קפרו, והוא אמר דבר מאוד מעניין, כשאתה מעניק תשומת לב למקום, אז המקום הוא ענק. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך. תראה, אני צריכה לקחת הרבה אוויר. כי השאלה קשה, ואני רוצה לשאול אותה לא ממקום שיקטין ויצמצם אותנו לממדי השעה, אלא ההפך. כל מה שקורה לנו בזמן האחרון קורה סביב מקום. הר הבית, מקום תפילה, בית כנסת. קוראים לנו הדברים הכי זוועתיים, סתניים, עלי אדמות, סביב רצון של אדם לגעת במקום בנשגב. איך מה שאת מביאה יכול קצת לרפא או לעדן את הימים הקשים האלה? ואנחנו לא ניכנס בכלל, לא סוגיה פוליטית ולא יהודים ערבים, לא שום דבר, רק במהות הזאת שאת מדברת עליה. אז דיברנו קודם על העיוורון. העיוורון הוא גם כלפי המערכת הלא אנושית שאנחנו חיים בה, אבל בוודאי העיוורון הוא גם כלפי אחד כלפי השני. אבל יש עיוורון הרבה יותר משמעותי, וזה העיוורון שלנו כלפי עצמנו. אני ועצמי. זאת אומרת, התחושה היא, הרוע משני הצדדים, השנאה, ההתעקשות להגיע למקום, היא לא פחות, היא לא אהבה למקום. היא בוודאי לא אהבה למקום. היא נובעת בעיניי מאותו סוג של, מאותה סוג של מחלה, אותו סוג של מחלה שקוראים לה אגו. שאני אומרת לך שבמערה הזאת באמת האגו הזה יורד. בטיול הזה התחושה היא שפתאום, זה קורה פתאום, וכל אחד זה, כל גוף בנפרד, זה פתאום קורה, ולכל אחד יש נקודת זמן שזה יקרה לו. יכול להיות שבדור הזה זה לא יקרה למספיק אנשים, אנחנו לא נגיע לאן שאנחנו רוצים. אבל זה צריך מתישהו לקרות. זה אומר שאנחנו ממקמים את האגו שלנו במקום הנכון שלו, או מוותרים עליו. שאנחנו איכשהו מורידים את השאיפות הגדולות, את התשוקות האלה, את ההתעקשויות האלה, ופשוט נמצאים פה, כאן, בהווה. את התובנות האלה אני לא קוראת בספרים, אני מגיעה אליהם מהטבע. אני שואלת שאלות, והיער עונה, ואני מבינה את הדברים מתוך פשוט השהות שלי, עם המצלמה שלי, עם הקבוצות, בתוך מקום שהוא, למרות שאין מספיק כאלה, שהוא פחות מקולקל. לפני שנשמע את השיר הבא, איזה שאלה את שואלת את היער, ומה הוא עונה לך? זה כמובן שיח, זה לא איזו שאלה אחת, תגיד לי מה אני אלבש היום, אבל באמת זה איזשהו שיח ברמות של הוויה. מתי זה קורה? זה רק קורה כשאני באמת באמת נוכחת במקום, שאני כולי, כל גביש בגוף שלי נמצא במקום,
ואני מתבוננת. ואיך אני מתבוננת? אני מתבוננת באותה השיטה שפיתחתי. אז את זה נשמע אחרי המוזיקה. אוקיי. אני מקדישה את זה לביתי מאי, שהלכה לחפש את הקשת בענן עכשיו בטיולים בהודו. שיר מדהים. חזרנו. אני לאה שקלר, ואיתי שי זכאי, צלמת, אומנית אקולוגית, אחת המנהיגות הסביבתיות בישראל, זוכת פרס גוגל, נכון? 2009? לא, זה לא פרס, הם מיפו את 20 הפרויקטים באומנות אקולוגית המשפיעים בעולם, ונעצו סיכה בגוגל ארת' בפרויקט של נחל בטון, פרויקט של שיקום נחל כיצירת אומנות. מה זה שיקום נחל כיצירת אומנות? אז אם דיברנו קודם על איזה דרכים עוד אפשר לחשוב לא שגרתיות לחבר בין אדם וטבע, אז אחת הדרכים זה היה בעצם לעשות פרויקט בשטח, להראות את הרעיונות האלה בטבע. ונחל אחד קטן אלמוני, נחל לציונה, בעמק האלה, לא רחוק מהסטודיו שלי, פתאום גיליתי שהוא מכוסה בפלומה של בטון. מה זה היה? שפך? שפיכה חוזרת ונשנית של מערבלי בטון, שפשוט את השאריות שלהם שפכו לתוך הנחל, כי הנחל למעשה סופג הכל. יש עוד כל מיני סוגיות שקשורות לזה, ובאותה תקופה הסתובבתי עם 3 מצלמות על הגוף, זה היה חלק מהגוף שלי, והפקתי את הכנס הבינלאומי הראשון לאומנות ואקולוגיה ב-99, ותוך כדי שאני ככה מדריכה את האמנים מחול שהבאנו הנה והאקולוגים, אני מרימה את המצלמה ומצלמת, בלי לתת את הדעת. ופתאום אני מפתחת את התמונות, אני עוד שייכת לעידן של הנגטיב, ואני רואה נחל מבטון. תאמיני או לא. וזה הוציא אותי למסע. שהאדמה היא בטון? שערוץ הנחל מכוסה בפלומה אפורה של בטון, שבעצם לא מאפשר למי גשם לחלחל לאדמה, ולא מאפשר למערכות לגדול ולצמוח במקום. לקחו עוד כמה ככה חודשים, וחזרתי לנחל הזה, והתחלתי לעשות דבר ראשון, הליכות בנחל, תוך כדי שאני מצלמת. אני בעצם עובדת כמו מדען. אני קודם כל ממפה ובודקת מהו המקור לזיהום. לא משנה באיזה פרויקט. וכאשר אני מבינה מהם הסיבות למחלה, אז אני חושבת על הדרך שבה ניתן לתקשר את הבעיה הזאת, ולחולל שינוי בכמה וכמה מישורים בו זמנית. והנחל הוא, פרויקט נחל בטון, הוא למעשה מודל עולמי לשיקום נחלים, איך מאתגרים את התעשייה לשתף פעולה בנחל שהם עצמם זיהמו. אז זהו, כי בעצם לקלף את הבטון עכשיו את כבר לא יכולה. אז מה את יכולה לעשות? ואיך את באמת הופכת את מי שזיהם לשותף שלך? הרי כמעט מודל הפוך לכל מה שאנחנו מכירים ברצון להיאבק ולנצח. אז זה באמת אומנות אקולוגית. זה מה שהקמתי כאן בארץ. זה התמצית של התמצית של איך אנחנו מתייחסים לקונפליקטים סביבתיים, אבל בראייה הוליסטית. לצערי הרב, למרות שהפרויקט היה מאוד מוצלח, המערכת, הממסד, לא אימץ את הגישה של האמנית האקולוגית, ולא רואה את הבעיות בראייה מערכתית. יש בעיה, מביאים, במקרה הזה בגר, מקלפים את הבטון, ובשם השיקום גם מזיקים לכל הסביבה שמסביב, ומיד נחל מזדהם שוב, משום שלא טיפלת בשורש של הבעיה. אז כאילו נתנו אקמול לכאב ראש? בדיוק. ולכן, במודל הזה אני בעצם הראיתי שכל קונפליקט סביבתי צריך לדון בו ולטפל בו, גם ברמה הפיזית, שזה בעצם שיקמנו את 2 הקילומטר הפגועים ביותר, גם ברמה החברתית של חברה שמזהמת את נחליה. את יודעת, זה לא רק התעשייה. באותה תקופה, כדי שאני אבין על מה אני מדברת, אני קראתי את דוח מבקר המדינה, זה היה איזה 70 עמודים על מצב הנחלים בישראל. ואני מדברת איתך על 1999, ש99% מהנחלים בישראל, על פי הדוח, היו מזוהמים. אני לא יודעת מה המצב כעת, אני רוצה לקוות שזה קצת השתננו. נלבישך סמלת בטון ומלט? בדיוק. וחלק מהפרויקט זה היה באמת לבנות את צלמת הבטון, כדי להיפטר כבר מהמשוואה הזאת,
שפיתוח, באופן מקולקל שכזה, אנחנו חושבים שפיתוח ועוד בנייה ועוד בנייה על חשבון שטחים פתוחים שווה קדמה. מה אם להוסיף למשוואה הזאת, למשל, מילים כמו שימור ושיקום? מתי בפעם האחרונה ראינו פוליטיקאי שבא לגזור סרט להקמת בוסתן חדש, למשל? מתי? יותר באים לגזור סרט על כביש חדש, על מחלף חדש. אנחנו מקולקלים, אנחנו צריכים את התיקון הזה של האמנים האקולוגיים כדי להציב לנו מראה ולראות מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו. איך אנחנו צריכים לגשת לקונפליקטים, ולא רק סביבתיים, אבל אני מתמחה בתחום הזה, כדי בעצם להראות את המציאות בדרך אחרת. אז איך את באמת נותנת מענה אלטרנטיבי? הרי לא יפסיקו להשתמש בבטון. אנחנו גם לא אומרים את זה. זאת אומרת, אנחנו כבר לא מחבקי העצים האלה, שאת יודעת, ניתן חיבוק, ואז הכל יעבור. אנחנו מסתכלים נכוחה, מה שנקרא, ובעצם בודקים את יודעת, באקולוגיה יש מונח שנקרא עיקרון הזהירות המונעת. מה שאת לא יודעת התוצאות שלו, התשובה היא לא. לא לעשות. יש איזה איום ונוראי, אולי הבעיה האקולוגית הכי חמורה שיש היום בארץ, נמצאת אצלנו בעמק האלה, שאיזו חברה שרוצה לחלוב את האדמה. אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע. עיקרון הזהירות המונעת אומר, התשובה היא לא. אתה לא תחלוב ב-600 מעלות צלזיוס את הסלעים בעמק האלה, כי בא לך לעשות כסף מהם. מטורף. ותאמיני או לא, יש בממשלה אנשים שלא פוסלים את זה אפילו, על סף. אנחנו חיים בעידן מטורף. אמנים אקולוגיים יכולים, בגלל הראייה המקורית שלהם, בגלל זה שהם משוחררים מכבלי לקוח מזמין, והם חוקרים, ויש להם ידע טרנס-דיסציפלינרי, אני כבר לא מדברת איתך על מולטי-דיסציפלינריות, אלא טרנס-דיסציפלינרי, זאת אומרת, הם באים מלמעלה ומלמטה. אמנים אקולוגיים צריכים ויכולים להיות בכל ועדה שמתעסקת בנושאים של שינוי הנוף שלנו. מקשיבים להם? בעולם מקשיבים להם, כן. במדינת ישראל? אני אספר לך בדיחה עצובה. ההצלחה של נחל בטון הייתה כל כך מטאורית, גם בארץ וגם בעולם, מלמדים את זה היום באוניברסיטאות בעולם, שהתקבלה החלטת שר, בהתחלה זאת הייתה דליה איציק, שהייתה שרה לאיכות הסביבה, ואחר כך שלום שמחון, שהיה שר לאיכות הסביבה, התקבלה החלטת שר, יש אותה בכתב, שהאמנים מאותו רגע יהיו משולבים במנהלות נחלים בישראל. את לא מאמינה, זו הצלחה כבירה לאמנית שעושה את הכל על חשבונה, שאין לה מזמין, שמגייסת גופים, זה מטורף. נראה לך שמישהו מהפקידות של המשרד בכלל ביצע דבר כזה? פשוט זה לא קורה. השיר הבא של חווה אלברשטיין, שיר ארץ, שכתב נתן יונתן, וזה המוקדש לבת ציון, הנכדה שלי, המדהימה מעין כרם, והיא כבר יודעת למה. חזרנו. אני לאה שקלר, ואיתי שי זכאי צלמת, אומנית אקולוגית, מנהיגה סביבתית בישראל. 20 שנה מלאו לספר שלך תמונת אישה. אישה שמצלמת נשים, כל מיני נשים ישראליות, והספר יצא בהוצאת משרד הביטחון. כן. היום זה במודן, ההוצאה נסגרה. אני ראיתי באינטרנט שמחפשים לקנות את הספר הזה ביד שנייה, ויש אולי רק 2 ספרים בארץ למחירה. אפשר להשיג אותו. לא, הוצאת מודן הוציאה מהדורה 9, וניתן להשיג אותו בכל החנויות, רק צריך לדעת לבקש. כן? בעידן למה? שלנו. כי כבר לא מחזיקים סטוק כמו פעם, אז פשוט באים למוכר ואומרים, יש תמונת אישה, בבקשה תזמין לי. וזה לא בעיה, יש עוד ספרים. אני קיבלתי את הספר ליום הולדת ה-50 שלי. פתחתי את הספר בעמוד הראשון, וראיתי שם אישה מדהימה, ככה בין יושבת, בין שוכבת, נחה שרועה בבית צבעוני, אתניק, מאוד חזק. קוראים לה קולט על בוחר מוסקת. כן. שבתמונה היא בת 84, היא מרפאה בעזרת דמיון מודרך. אני פשוט השארתי את הספר פתוח. והתחלתי לחקור מי ממשיך את האישה הזאת. גם גיליתי
יש קבוצה של 4 נשים שהיו תלמידות שלה, שממשיכות בשיטה של דמיון מודרך, כל ערב חג, ואני גם הולכת. יפה. וזה בעקבות התמונה שראיתי. איזה יופי. זה באמת, האתגר הגדול ביותר היה במסע הזה שעשיתי למפגשים עם נשים בישראל, היה לצלם דיוקן שהוא לא רק במישור הפיזי של הדמות המצולמת. ואני מניחה שבגלל זה ככה זה לחד את עינייך, ורצית להישאר עוד קצת עם הצילום. רציתי להוציא את הפנימיות של הדמות, מה שרולנד בארט, פילוסוף של הצילום, אמר פעם שדיוקן טוב, זה דיוקן שמצליח להוציא את הרשת. מה זה הרשת? איך המצלמה שלי יכולה לצלם דבר אבסטרקטי כמו הרשת? ואני מניחה שזה מה שקרה. אני חושבת שזה אחד ההסברים להצלחה המטאורית של הספר תמונת אישה, שבאמת זה קלה בול. האישיות של אנשים, ממש זה כמעט תלת ממד בתוך ספר, יצאה החוצה, והצילום תפקד לא כאיור לטקסט, שגם אותו כתבתי, אלא כישות בפני עצמה. איך מצאת את כל האנשים האלה? כי יש לך שם מקבץ ישראלי מגוון. כן. לאו דווקא מבחינת מקצוע או תואר או משהו שאומר עליהם, אלא באמת את יודעת, נשיות. נכון, אחד הדברים שעניינו אותי, או רמת האיפוק שקבעתי לי, דווקא כצלמת שהצד הוויזואלי חשוב לה, זה שלא עניין אותי איך הנשים האלה נראות. בעידן שעד אותו זמן, אני מדברת על תחילת שנות ה-90, רוב ההתייחסות לנשים זה היה או לצלם סלבריטאיות למיניהם, מפורסמות, או דוגמניות. ואני רציתי להגיע לסביבה הטבעית של נשים, שהן לא איזה אפיזודה חולפת, שהן עושות את הדבר שלהן, בשקט שלהן, במקום שלהן, ולהתמודד, למרות שאני מצלמת הרבה, כשאני מגיעה למישהו, אני מצלמת ממש, ואז עוד זה היה מאוד יקר, את יודעת, פילמים. אני מצלמת כמה פילמים, שזה מאות צילומים, אבל הגבלתי את עצמי לומר את מה שיש לי, לומר על המפגש ביני ובין האישה, בצילום אחד בלבד. ואנחנו רואים שם מגוון שבסופו של דבר הפך להיות פסיפה של החברה הישראלית. זאת אומרת, אותה רואת עיזים בהרים, שהשיחה שלי איתה הייתה על מה השוקות שלה, מה השאיפות שלה, בתוך המקום שבו היא נמצאת. ולמשל, סוריקה ברוורמן שנפטרה לא מזמן, שהיא הייתה במשלחת הצנחנים הארץ ישראלים, יחד עם חנה סנש, שהייתה אמורה לצנוח מעבר לקווי האויב. ובתווך בעצם מגוון מאוד רחב, יהודיות, דרוזיות, מוסלמיות, נוצריות, בדואיות. הנשים האלה, האנרגיה הנשית הזאת, קשורה גם לאקולוגיה? יש משהו שנשיות מביאה איתה, שאולי מאפשר את החיבור היותר אינטימי של אדם עם אדמה, של אדם וסביבה? יש איזו ברכה דווקא בנשיות? התשובה בגוף השאלה. בוודאי, בוודאי. תראי, אני לא כך אוהבת הגדרות, אבל רק כדי להסביר, התנועה האקו-פמיניסטית בעולם, החיבור הזה של בין אקולוגיה ופמיניזם, בעצם עושה הקבלה בין הדיכוי של הטבע, וההתייחסות אל הטבע כאל האחר, כן? הם קוראים לזה דיאדר, האחר. התחושה שאנחנו יכולים לעשות הכל הטבע, כי הטבע הוא חלש. אפשר לבעול את האדמה, כן? יש ביטוי כזה. והדיכוי של נשים בעולם. נשים, בגלל שהן מקיימות מערכת שמתקשרת עם המערכת המחזורית של הטבע, כן? המחזור של האישה והמחזור של הירח, אנחנו הרי כבר יודעים שזה קשור. הן מחוברות, גם אלה שלא מחוברות, מחוברות ברמת ה-DNA שלהם. ובחברות קדומות, כמו למשל החברה הפגנית, אני מדברת איתך על 30,000 שנה קודם, כוח ההולדה היה הכוח המרכזי. ונשים כשהם הובילו, דווקא כשנשים הובילו, היה שוויון, כן? היה שוויון במערכת. לא הייתה היררכיה שהגבר הוא קודם. הדברים האלה דורשים תיקון. איך את מרגישה שהזמן הזה מאפשר את התיקון? את חובה הרבה מאוד באנרגיה שלך את הרצון
לעשות איזה תיקון עולם. את מצהירה על זה, שבאמת נכון. היצירה שלך היא יצירה שיש בה תיקון עולם. מושג מאוד יהודי, כן. אפילו קבלי. כן. תראי, זה גם מושג מאוד אופטימי. זאת אומרת, אי אפשר לחוות את התשוקה לתיקון עולם, אם את לא מאמינה שבאמת את יכולה לשנות משהו. אז יש כאן איזושהי חוויה אופטימית, שגם המקום שהוא הכי למטה, יש איזשהו סדק שתוכו נכנס אור, כמו שלאונרד כהן שר. ואני מאמינה בזה. אני מאמינה שאדם אחד יכול לשנות את העולם. את גם הוכחתי את זה בכמה מקומות. בשיטה שלך, שאת קוראת לה נוכנות, שמספיק שיהיה לנו תשומת לב אל משהו שראוי שהוא ישתנה, והוא כבר יתחיל להדהד שינוי. נכון. זה מרחיק לכת. הסדרה הזאת, נוכנות, המילה נוכנות שטבעתי לסדרה החדשה שלי, מורכבת משתי מילים, נוכחות והתבוננות. ואני טוענת שרק כששני הדברים האלה חוברים יחד, ניתן באמת, אפילו ממקום פסיבי, כמו בתמונת אישה, כמו אותה תמונה של האישה השוכבת שאת כל כך אהבת, יוצא הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד אנרגיה. אני מאמינה כשאנחנו נלמד להקשיב ולראות בפרטים הקטנים, נעשה את הפעולה הזאת נוכנות. אני היום מלמדת איך עושים נוכנות. כשנדע לעשות את זה, אני חושבת שהתיקון יתרחש. תגידי לנו בשני משפטים לפני השיר הבא, איך את מלמדת לעשות נוכנות? טוב, אז זה צריך לחוות את ולא לדבר על, אבל למעשה... אולי תני למאזינים איזה תרגיל כזה קטן, אם הם לא נוהגים, ואולי הם כן נוהגים, גם אפשר? כדאי לעמוד בצד הדרך. אוקיי. את מוכנה? כן, אני מוכנה. אוקיי. אז שימי את כפות רגלייך על האדמה. תרגישי, אפילו שאנחנו נמצאים בקומה שלישית באולפן, תרגישי שהאצבעות מתרחבות בתוך כפות הרגליים, ותעצמי את עינייך. ורדי למטה, כאילו שיש לך מסטיק בכפות הרגליים, תרגישי את הדגדוג הזה של השורשים, דבוקים לכפות הרגליים, ותרדי למטה, מתוך השורשים האלה שלך, תרדי לקומה השנייה ולקומה ראשונה, ותרדי לקומת הקרקע. אני יורדת. אני כבר שם. ותרדי למטה, לבטן האדמה, לאותה, מתחת לבניין הזה. מה יש כאן? מתחת לבניין הזה. חניון אפור. תרדי עוד. לא ירדת מספיק. אם קשה וחשוך, תדליקי פנס בדמיון שלך. ותרדי עם הפנס למטה. קצת מפחיד. תדליקי אור. תבני לך סולם ותרדי בסולם. נסי להגיע למקור. לבטן האדמה. נסי רגע, בשקט שלך. יש שם נביאה כזו של מים. בבקשה, וזה הרבה רואים את זה. כן? מה את רואה עוד? איזה צבעים יש שם? יש צהוב. יש איזה כחול עמוק כזה. מעולה. איזה ריח? איזה טקסטורה? משהו שמזכיר לי, את יודעת, את נקבת חזקיהו של המים שבאים לתוך עכשיו את חושבת עם הראש, אבל תסתכלי בפרטים הקטנים במקום שאת נמצאת. מה את מרגישה שם? איזה תחושות? קרירות. נהדר. צלילות. נעים לך שם? נעים מאוד. זה המקום. זה הגרעין. השאלה אם את יכולה לקחת אותה באותה דרך שבה ירדת, לחזור בדיוק באותה דרך, ולקחת את הגרעין הזה אלייך אל הלב. בואי נחזור, כי זה חשוב לחזור באותה דרך. נעלה למעלה בסולם, תדליקי את הפנס שוב, תסתכלי על השורשים מסביבך, מימינך ומשמאלך, נעלה עוד קצת למעלה, נעלה בגשר, עם בנית גשר, הגענו חזרה לחניון. איכשהו פחות אפור. כל הכבוד לך. ועוד למעלה. ונגיע כאן לאולפן הזה, לרדיו ירושלים. עם חיוך. עם חיוך. מה יפים הלילות בכנען. של להקת גאיה, אני מקדישה להדר. שפיצר קליידמן, הבת שלי הבכורה, שהולכת רחוק, גם קדימה וגם למורשת המשפחתית, לראש פינה.
אנחנו לקראת סיום. שי זכאי, צלמת, אומנית אקולוגית עם תווי יער, הספרייה. בואי נשמע קטע קצר. כן, זה ספר חדש שמסכם 17 שנים של הליכות מצולמות ביער, אבל גם מסכם ספריית עלים שאספתי מ-19 מדינות בעולם במשך אותם 17 שנים, והספר בעצם מחבר בין אדם וטבע דרך הצילומים והשירים והסיפורים. אז קטע קטן מקופסה בספריית העלים שלי. עוד הליכה עם הכלבים ביער והצירה בין שתי הגתות בעלייה בדיוק לפני שהסלע נעשה חלק. ושם אני עומדת בתנוחת העץ ונזכרת שכאן תמיד אומר ערן בהתפעלות, תראי איזה עולם יפה ברא לנו אלוהים. הוא תמיד אומר את זה שם בעת שפנינו מופנות אל הוורוד שאחרי השקיעה, והברוש הופך לצללית והקור מזדנב לעורף, והנתונים זורמים למחשב שלי ומזכירים כל הזמן שזה לא מובן מאליו. לא מזג האוויר ולא קיומו של כל זה. כל הפליטות המזהמות וכל האומנות וכל הכנסים וכל התערוכות וכל התחזיות וכל הרעיונות וכל חישובי פליטות הפחמן וכל המילים הקיימות וכל הזיוף וכל הטרנדים וכל ההוזים וכל הממציאים, ואני מחליפה לרגל שנייה וזה מזיז אותי 10 סנטימטר ימינה. ומכאן אפשר לתאר הכל אחרת, או לבדוק איזון בעיניים עצומות. יש להתאמן יותר על תנוחת העץ. תנוחת העץ נותנת לי להרגיש בתוכי פתאום תמונה של עץ זית, עתיק כזה, שכל כך מרבה להיות נוכח בנוף הזה שלנו פה בארץ. ימי מסיק הזיתים עכשיו, משהו שנותן לי תקווה, שהעץ העתיק הזה, כמו אומר לנו, אני שייך לאדמה, אני שייך לכולכם, אני שייך לאור ולשמן ולמקדש ולגתות ולכל. ואפשר דרכי להסתדר טוב יחד. שי זכאי, אני מודה לך שהיית איתי בשעה שיש בה הפתעה ומסתורין והליכה בדרך נסתרת ועם הזמנה וחשק לעוד ועוד ועוד. בשמחה רבה. שבוע טוב ותודה רבה. שיהיו לנו בשורות טובות. תראי בשבוע הבא. אני לאה שקלר, שבוע טוב. ג'ניסיאן, צבעי מים, אני מקדישה לערן ולזוגיות שלנו 34 שנים. היא אומרת שם, לכי תהי גיבורה, תהי צילום, תצרי את המיתוסים שלך בעצמך.